כל חברים, אנחנו פה בסרטון של קלאש רויאל, ונראה לכם את הדבר הכי מצחיק שיש פה קלאש רויאל. זה נראה לכם, בדקה האחרונה דווקא פרצתי לו, אני אשלח את זה בקבוצה, לא. אתם חייבים לראות איזה קורה הזה. בהתחלה כאן הייתי קצת, לא עשיתי משהו טוב. כאן בהתחלה. זה המשך, כאן הרצתי לו הרבה דמג' וזה נשאר לו עד סוף המשחק. לא עד סוף המשחק, אני ניצחתי אותו בסוף. כמו ראיתם. כן, הנה, עכשיו זה לאט לאט מתקרב. כאן אמרתי למה. גולגולת אחת פרצה. לא עשיתי לכם את זה טוב. ממש סליחה על מה שעשיתי. ועוד אני לא חמיה. כן, באמת, אם הבומבר שלי היה לבל 9, הייתי מנצח. הוא כמעט בסוף המשחק. הנה, לאט לאט זה מתקרב. לא, למה אני עושה? למה? טוב, אז אני אעצור את הסרטון. מה אני יכול לעשות? אני אעציר. אז כאן זה המשיך. לא. יש עוד הערכה קטנה. זה כל בלה בלה בלה. טוב, שאני מוכן, אז אני שם את האצבע. הנה. רגע. נו, מה? מי אתה מדבר? זה היה מצחיק. זה נעשה את קרבות עד ארנה 9. לא. אוי, לא. מה? כזה מה שהוא עושה? היית אתה בא עכשיו לפוצץ לו את הבניין ולעשות לו הרבה דמג'. וזה מה שהנייט עשה. פרעוש מקולל. יש לו שפם עם פרעושים.
ילד מעצבן. תקע. וכאן יורד לו. מה? לא טוב לי, לא טוב לי. יש לו זאפ. יש לו זאפ. אין לי אינפרנו. אוי אוי אוי. כולו קלף אינפרנו. דעתי עליך, חצי ילד. איי איי איי. יואי מלא. איך הוא נהיה כזה טוב? ילד מעצבן. ילד. לא! הוא בזבז אפ! הוא בזבז אפ! החיים שלו קשים, אני יודע. או, הלך עליו, הלך עליו. הלך עליי, הלך עליי. הלך עליו, הלך עליו, הלך עליו. להטות אותו, אתם יודעים מה זה. זה היה קל. מרנה 8, הנה אני מגיע. רואים מרנה 8. מרנה 8. בסדר. איזה ילד ימי ימי. יש? יש! זה היה הכי מצחיק עכשיו באמת. זה ממש סרטון מצחיק. זה סרטון הכי מצחיק שעשיתי ביוטיוב. תן לה בומבר. אל תיתן לו. תן לו, תן לו, תן לו. זה לנשמה, זה בריא. למה זאפ? זאפ, אני זפזפ אותך. תגיד לי מה, אתה רוצה מתקפה? טוב, אין לי אליקסר. יש לי אליקסר, אבל לא הרבה. אתה מוכן? אני מוכן לעלות לארנה 8. חתיכת ילד. יש, מחטיין. יו, איזה ילד מלכון. קדימה, גולגולת. יו, הרג אותה, איזה מסכנה. תזאפ, תזאפ. יש! מירה? יש לך, חתיכת ילד מעצבן. הנה המתקפה שלך הזאתי. שמח הייתי לדעת עד כמה שהיא יפה. אחלה מתקפה. שרק... ספארקי יוצר אותה. איזה... עדה. יש! טף. חברים, ארנה 8, מה קורה? שניצל, 1.
וכאן אנחנו בארנה 8, שוחים בים. ארנה 8. זה לא עושה שלי. הנה למברג'ק, מי שלא יודע, למברג'ק. ופרינסס, אני מראה לכם עכשיו את כל הלג'נדרים. פרינסס, מיינר, ספארקי, לוג, בלה בלה, אינפרנו דרגון, לבאונד, ואין כאן לג'נדרי. יו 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 יו. טוב, אז אינפרנו דרגון. אתם יודעים שהיינו שואל נקדים על אינפרנו דרגון? הוא היה כזה טוב, אבל האינפרנו מוריד יותר מהר ממנו. האינפרנו דרגון הזה הוא לא באמת אינפרנו, כמו טסלה. זה... טוב, לא אומרים את זה. כן חברים, אז יאללה ביי. היה סרטון מצחיק.